האחיזה שלי יותר, אם האחיזה שלי מאוד טובה, אם יש לי אנדר אופ או וויזרד, אני יכול להיה לי, אני ימין רגל אחת, אני רק מחזיק את הראש, עוד הידיים, אני ירים שתי רגליים, אבל זה מזגל לאצבע, לא יכול להידבק אליו. היתרון שלי מרים רגל אחת, יהיה לו מאוד קשה להרים את הרגל, ההגנה שלו תהיה הרבה יותר קשה. כי איך שהתחלתי, עכשיו להרים את זאת, יהיה לו מאוד קשה. כבר יש משקל, האגן כבר מתחיל לרדת לשם. אז ברגע שהסוויפ יתחיל, ברגע שהוא ככה, יהיה קשה להרים את הבטן. את זאת אם הוא ירים, לא אכפת, זה רק עוזר. בניגוד להרמה עם שתי רגליים, שיהיה לו קל להרים. אבל אני מתחיל רק בטרפליי בצורה טכנית. אני יושב מולו, יחסית קרוב, מעוין יפה ברגליים. אני רוצה אנדרוק, אז הוא שומר עם הידיים, אני אכניס את האנדרוק, וישר יוציא את הרגל הנגדית. לא? פום. אני בפנים, ראש מתחת לראש שלו, מתחבר על הכתף, ואני שולט במרפק. אז נכנסתי, הרגל שלי יצאה, אנדרוק נכנס, ראש בפנים, שולט במרפק. בסדר, זה ההתחלה שלנו. כמה שהרגל תצא יותר, ככה יהיה יותר כוח בהפעלה. אחד, בום. האגן שטיפה פה מהצידה. אני נופל לגמרי על הכתף, לא שם שכמה על הרצפה. לגמרי על הכתף, רוצה להוריד את הכתף ואז את הראש למזמון. דוחף את הידיים שלו, נכנס אחד, אני מפנים. אל תדעו לאנדרוק שלא להיכנס, עמוק כתף לדבר על זה, כי אני רוצה לשמור אותו רחוק, נופל על הצד ומתעלם. אתה דוחף עם האצבעות של הכתף? אני רוצה לעשות פה. כמה יותר לקרומם ולצאת. אני לא רוצה לתת בצד השני לאנדרוק שלא להיכנס. אז דחפתי, עשיתי את זה, אני לא רוצה לתת ליד הזאת להיות עמוק. זה נראה כאילו אני שולט אותו, אבל עכשיו הוא יכול למשוך אותי לצד השני. זה מה שתן לו את הפס שלו. אני רוצה להיות מסוגל לקרוא לצד הזה. אל תנו ליד הזאת לייצר כוח. כשאני נכנס, אני אהיה פה. אני שולט במרפק, אבל לא נותן לו. גם אם הוא ייכנס מתחת למרפק שאתחיל לייצר אנדרוק, שמרו אותו רחוק. אל תעשו את זה. גם בהפלה. ברגע שההפלה יתחיל פחות מעניין, אבל תהיו פה. זה אם הוא מתחיל. הוא לא ישים לב, אבל אם טוב, אל תיתנו למרפק הזה להתקרב אליכם. לגמרי על הצד, אני מסתכל על הברך שהולכת ליפול. אני כל הזמן רואה את הברך שלו, זורק אותו. שאלות. הקפידו טיפה לצאת, להוציא את הרגל, ולהקפידו לנו, זה בין הדבר הכי טוב, כי מבחינתו, כן? זה ההתקפה. אז אם אני נכנס פה מרושל, בום, זה מבחינתו הקמבו. אז שתו במרפק, אני ממש רוצה לחתוב. פוס, אחת, שתיים, כאן אנחנו מה זה לחתוב. אז תראו, הפרק, קודם כל אני רוצה להתקרב עם האגן. אני לא מראה מפה, התחלתי מכאן את הסוויפ, האגן שלי יגיע עד אליו. בסדר, אני רוצה לסיים פה. בדרך כלל זה כשאין לי אנדרוק. ברגע שכבר אנדרוק בפנים יש לי הרבה פחות תפיסה, אבל רק לשם ההשוואה בוא נעשה את זה גם עם אנדרוק עכשיו, החוכמה היא לא להרים אותו גבוה. אז לקחתי את האנדרוק, זה לא טוב. כי מירה אותו כך גבוה כשאני עובד הרגליים למעלה. יש לו זמן להתבסס. אז נכון שהרמתי אותו חזק, אני יכול לזרוק אותו חזק, אבל זה הזמן שלי. כן? כן. נתתי לו המון זמן להגיב להתקפה. ואני רוצה כמה שיותר... אומרים, אנחנו עוברים קדימה. זה סימן טוב. לפעמים שאני במקום, אתם עושים נכון. האגן צריך לבוא אליו. כמה שאתם אומרים, השנייה שם שלו באוויר לחתוך. אל תנסו להרים אותו גבוה. חלק מהתרגול פה זה באמת להבין כמה כוח הוא צריך להכניס. אני שם יותר מדי כוח, גם תרומה גבוה, אין לי כלום. אתם צריכים לראות כמה התנגדות יש. את נראית? ישר מפתח. מינימום גובה. עכשיו, האנדרוק הוא קצת מקשה, אז קצת אולי הכי מרוח עם הטיפול של קודם, אבל כמעט תמיד כשאני נכנס עם שתיים זה עם פחות, או עם וויזרד או עם ראש. נמוך. בסדר? שאלות. מרים ישר זורק. איך שהמשקל שלו באוויר אני זורק? אני לא רוצה להמשיך להרים. חוכמה זה למצוא כמה כוח עושים. פוס? הידיים, אותו דבר, אנדרוק וויזרד, אותם 90, לא למנוע מה... האנדרוק שלו להיכנס? לפעמים יותר נוח פה. אתה עושה יד מראש על זה. אז כי אני אומר, נכנסתי כבר לאנדרוק, יהיה לי קל, בגלל שאני מתקרב, אלא כן, כבר לא נורא גמישים, אתם תוותרו על זה. אז אם נכנסת עם אנדרוק, יהיה לך הרבה יותר קל, קשה נורא להיכנס עם אנדרוק טוב, כשהרגע הזה בפנים. אז בדרך כלל שאני על השתיים, אנחנו פה. ואם אתם נורא גמישים, יכולים גם פה, אבל זה אומר שאני פתיחה של האנדרוק עם הכניסה של הרגליים. אני מנסה רגע להגיד. אני כבר מפה, בערך שפתחתי, זה
זה קצת אומר שאני פתוח פעמים שלי. לא יעבוד עם אנשים טובים. אני כמעט תמיד עושה את זה מראש. או עם שני מרפקים. חוס? אחד, שתיים.